ברוכים הבאים לעמוד הפייסבוק של עיריית באר שבע. אני מזמין אתכם, תושבי העיר, לקחת חלק, להיות שותפים, להציע הצעות, רעיונות, יוזמות. בואו גם להתעדכן, על מנת שכולנו נוכל להפוך את העיר שלנו לעיר תוססת, שוקקת, עיר צומחת ופורחת. בהזדמנות הזו, אני רוצה לאחל לכם ולבני ביתכם שנה טובה, שנה פוריה, שנה של בריאות, שלום, אהבה, שקט ושלווה. שנה טובה וגמר חתימה טובה.